יום כיפור. אתה שואל מה זה יום כיפור? אז כאדם צעיר אני אגיד לך זה ריסטארט. זה הכל. לקראת יום הכיפורים הגיע טוראי אביחיל פלד למעוז המזח כדי לארגן את ענייני הדת. עם הגיעו התנדב לסייע לחיילי המעוז והשתתף עמם בעבודתם. עם פרוץ המלחמה, למרות שהוטל עליו לעסוק בחילוץ נפגעים, מאחר ולא הוכשר כלוחם, אביחיל לקח חלק בלחימתם העיקשת של החיילים להגנת המעוז. למה שאני אסמוך על מישהו אחר? למה שאני לא אעשה לעצמי את הדברים? ואיזה סיבה בעולם יש שמישהו יוציא את הראש מהעמדה החוצה ויסתכן ואני אשב בשפניה? איזה זכות יש לי על כזה דבר? ביום השלישי למלחמה, בעת שלחם מעמדה כשהוא חשוף לאש המצרים, אביחיל נפגע פגיעה קשה בידיו ובעיניו. למרות פציעתו הקשה, המשיך לשמש דוגמה בהתנהגותו לכל חיילי המעוז. מה תשמע ישראל? אותם פסוקים של סיום תפילת נעילה. אבל עזבתי את הפסוק באמצע. מכיוון שבראשי, תשמע ישראל הוא מסיים חיים. ועברתי להשם הוא אלוקים. עם נפילת חיילי המעוז בשבי, אביחיל לא הניח לחבריו לשאת אותו על אלונקה. הוא התעקש ללכת ברגל כשחבריו רק תומכים בו. אמרתי לחבר'ה שאני רוצה לא להיות באלונקה. מכיוון שאיזו תמונה בעיניי הייתה שמשדרת מסכנות, פצועים. במעשיו אלה גילה טוראי אביחיל פלד רוח התנדבות, אומץ לב ודוגמה אישית למופת. על מעשה זה הוא ענק לו איתור המופת. חבר'ה, הכיף הגדול להיות עצמך. תמיד. תמיד תהיה בבלנס. כדאי, לא כדאי. מה יהיה מחר? איך אני אראה את התמונה? והחיים זה רצף של תמונות. אז תנסה להיות בבלנס, תהיה עצמך. וכמובן, אם אתה יכול, יהיה בבלנס שברקע יש לך את ריבונו של עולם.